השר מעדכנת אותנו כבר בבוקר, סביבות 7 בבוקר היא שולחת לנו הודעה, שהכל בסדר איתה, שהיא שומרת עלינו, שיצא לה כבר לירת. זו הפעם הראשונה שהיא בעצם מיירתת, כי רק קצין יכול לירת. נתיב כתב לנו בקבוצה שהוא כל הירותים שבעצם היו עד עכשיו, זה היה במשמרת שלו. אני רשמתי לו יופי, כאילו אקשן, הוא תמיד חיכה שיהיה לו איזה משהו בצבא שישאיר לו איזה חוויה. ואז הבנו שזה לא באמת אקשן מהסוג שאנחנו רוצים. הם היו שם ברגע שהמסקים התחילו להבהב, והם היו המענה הראשוני נגד מתקפת הטילים שקדמה למתקפה על העוטף. עדיין לא הבינו את גודל האירוע, אבל פעלו לפי הספר. מה סיפרו לכם מהצבא? מהצבא לא סיפרו יותר מדי. הם סיפרו לנו שהם יצאו למשימה והם ירתו קרוב ל-200 טילים באותו הבוקר, מאותו המתח הראשוני שהיה. סרן סהר סעודיאן הייתה המפקדת הבכירה של אחת מסוללות כיפת ברזל בדרום. הבינה מיד כי אין לה מספיק מיירטים אל מול עוצמת המתקפה, והיה צורך להביא עוד טילים כדי לחמש את הסוללה. התנדבה למשימה, ואיתה התנדבו גם סמל בנימין גבריאל יונה וסמל נתיב קוצרו. רגע, יש מחבלים במשגרים שאני הולך אליהם, לא להגיד לאמא ואבא. וואו. את כותבת לו, תעשי מפעוד מגן, כסדה לכל. כן, ואז מיד שולח לך לב. ישבע וחמישה, המשפחה שלי, הכל בסדר. אני מטפלת בהכל, שומרת עליכם. נדבר שאוכל. בהצלחה, שרה, אלופה. סומכים עלייך. בגלל שבנימין היה הנהג, לא היה לו כל כך אפשרות להיות איתנו בקשר במשך כל הנסיעה, במשך כל המשימה הזאת. לכן קיבלנו ממנו רק הודעה אחת בשעה 9, לנעול את הבתים. זו ההודעה היחידה שקיבלנו ממנו. סהר, בנימין ונתיב לא חזרו מהמשימה שלהם. בדרך הם נתקלו עם מחבלים ליד קיבוץ אורים, שם נפלו. אנחנו יודעים שנתיב התקשר ב-9:37 מיד אחרי שהוא שלח לנו הודעה. התקשר לאחד המפקדים והוא בעצם איתו בקו לאורך כל מה שהיה שם. הוא שמע את היריות. התהפכות. שהם התהפכו עם רכב. ואז השיחה בעצם התנתקה שם. הוא ממש דאג לכל אחד, לרשום גם לאמא. יצאתי למשגרים, לדבר, לחוץ ממש. אמא שלי, תשמור על עצמך, תהיה ערני. משלם לה, אני אוהב אותך. מתי נותק הקשר? לקראת 9:30, זה כבר 9:17, זה ההודעה האחרונה שקיבלנו ממנה, חיבוק אוהב, עם מדבקה. וזהו? כן, ולאחר מכן אמא שלי נתנה, כתבה לה... אלופה. שהיא אלופה, ושלא תשכח לאכול ולשתות, שבעזרת השם זה ייגמר, ונמשיך כרגיל ונחזור לשגרה. הוא שלח לנו תמונות מהדרך, הוא ממש צילם לנו דרך מופגזת, ואת הרכב שלהם, שבאוטו רואים בעצם את היד של בנימין, ואת היד של סער ונתיב שישב מאחור. וזו ההודעה האחרונה של נתיב מאותו הבוקר. וגם כן הייתה התכתבות שלו באותו יום עם חברה שלו. הוא כתב לה, אל תחזרי לישון, לכי לחדר מוגן. אני עייפה ואני דואגת לך. כתבה לו, אני אוהבת אותך. הוא כתב לה, גם אני אוהב אותך. זה שעה? 8:50. זו ההודעה האחרונה שיש לה ממנו. שלושה חיילים, כל אחד עולם ומלואו, חיים שנקטפו בטרם עת. אלה תמונות מיום ההולדת האחרון של סהר, בת 21. לא ידעה שנר שנותיה לא ידלק בשנה הבאה. שתזכי לשנה הבאה. עד 120 שנה. אמן. ספציפית, סער הייתה גם בגימלים באותו שלב. היא החליטה לוותר על הגימלים האחרונים ולחזור לבסיס כדי שקצינה אחרת לא תסגור שבת במקומה.
אימא שלי ניסתה להניע אותה מזה, וסער לא הסכימה. אז כאילו, שוב, האכפתיות שלה למען האחר מתבטאת גם פה. סער, עד לפני השבת השחורה, הייתה סמך. כך היא נשמעה בריאיון שנתנה במאי השנה לאתר וויינט. זה לילות ללא שינה וימים ללא סוף. עבודה מאוד מאוד קשה להגן על כל תושבי מדינת ישראל. וסער רצתה להמשיך בשרשרת הפיקוד, אבל בעיקר היא רצתה להיות דודה לילדים שלנו. היא הבטיחה לכולנו שבייביסיטר לילדים שלנו יהיה לנו. בנימין, איש של מוזיקה, אהב את החיים. אבלו, ראיתי שיטה איך להפוך להיות אריה. הוא רצה להיות די-ג'יי. הוא התחיל גם כן לקנות ציוד. הוא תכנן. אחרי השחרור, הוא תכנן להציע לחברה שלו נישואים. נתיב היה הרוח החיה בתוך הבית, החיוך שלו, כמו הצל שלו, תמיד היה איתו. זה היה ילד שהחיוך פשוט היה מודבק לו. אי אפשר לראות את נתיב בלי חיוך. הוא היה ילד קשה לדבר עליו באהבה. אבל שלום, משפחת קוצרו. ילד שובב. באמת, בכל מקום שהוא היה, הוא פשוט הפיץ את האור והרגיש אותו נוכחות שלו בכל מקום שהוא היה. ועוד משהו שרק משפחות הנופלים יודעות לנסח, הצורך לדעת מה היה שם ברגעים ההם שהכל נגמר, לא שזה משנה את התוצאה או מקהה את הכאב, זה רק הצורך למלא את החלל שנפער בחיים שלהם. למה כל כך חשוב לדעת מה היה באותו רגע? להשלים את הפאזל. להרגיש סוג של שלמה. שלמה עם מה? עם זה שהוא לא הלך לשווא. ולדעת מה הוא עשה ברגעים האחרונים שלו. ועוד שני דברים, שלושת החיילים שנפלו היו החללים המבצעיים הראשונים של כיפת ברזל. שלושתם היו בני הזיכונים במשפחות שלהם. מה זה הדבר הזה? זה חברים של נתיב הכינו. זה משפט שנתיב כתב בוואטסאפ שלו. נותיר לדורות הבאים עולם טוב יותר מזה שמצאנו. הוא בחר להשתמש במשפט הזה. ילד בן 21 שרוצה להותיר לדורות הבאים עולם טוב יותר. השכלת צבא? לגמרי צבא. סוג של צבא.